כן. אוקיי, זה הולך ככה. כשאתה מגיע לאירועי חברה, אתה פוגש מלא אנשים מכל העולם. אוקיי. היו פה חבר'ה שלא תכננו להגיע לאירוע הזה, למרות שפגשתי אותם גם בניס וברצלונה. הם הגיעו לפה בסוף, מדנמרק, דרך ברלין. עשו את כל הנסיעה ברכב חברה שהם זכו ב-BMW כסופה, הגיעו לפה, בצדדים יש להם את הדגלים של נורווי, קיצר מטורף, הסיפור הזה וכל החוויה של הנסיעה לאירוע חברה, לפגוש את כל החבר'ה. הרכב פה כאילו? הרכב היה פה, הצטלמתי והם נסעו. אוי, אז הנה יש פה עוד אחד. יש פה עוד אחד. Yeah, it works.